אנחנו מראים לכם את הכלים שמשתמשים בהם להרכבות לעץ. הנה, זה המזמירה גדולה, נוחה לשימוש, גוזמים בה את הענפים הגדולים. עכשיו עוברים לכלי השני, המזמירה הקטנה. היא ידנית, נוחה לשימוש, גוזמת את הענפים הקטנים. זה סכין יווני, משתמשים בה לחדד את הענף ששמים אותו להרכבה. דוגמה, זה הענף, אנחנו מחדדים את הענף מורידים לו חלק מהעלים, משאירים את אל. עכשיו זה תוקעים אותו בענף עבה, פותחים את הענף ומשחילים את זה. זה שקית ניילון שמכסים בה את ההרכבה. אחרי זה יש שקית נייר שהיא מגנת על ההרכבה מהשמש. מכניסים את זה ככה ומלבישים את זה להרכבה. אחרי שגומרים שמים את זה, יש לך סרט ניילון שהוא משתמשים פה לקשירה בשביל שלא ייכנס אוויר וייבש את ההרכבה. סוגרים את זה חזק וטוב. גם זה סרט יותר רחב, אותו דבר משתמשים פה לסגירה מסביב לסקית הניילון והנייר. בדרך כלל לוקחים ייחור מעץ גדול, ומהייחור הזה לוקחים, מרכיבים את העצים שרוצים להרכיב אותם. הנה דוגמה לזה, אנחנו לוקחים את הייחור הזה, את החלק הזה, לוקחים ממנו את הרכבת הראש, גוזמים אותו עד פה, עד פה, ועוד אחד עד פה. עין, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש עיניים. עכשיו לוקחים את הסכין יבני ומחדדים את צד אחד של האיחור. והכנו אותו להרכבה. פותחים פה את הלחי של העץ, פתחנו אותו 2 סנטימטר ומכניסים את האיחור הזה בין הקליפה ללחי. מרטיבים את האיחור, מכניסים אותו בין הקליפה ללחי של העץ. עכשיו לוקחים סרט קשירה, קושרים
את העץ עם הרכבת הראש בכדי שלא ניתן לאוויר להיכנס וייבש את האיחור. קושרים אותו חזק מאוד עם שקית ניילון, מלבישים אותה, לוקחים שקית נייר, זה מגן על ההרכבה שלא תתייבש. אחרי 14 יום מההרכבה באים, פותחים את ההרכבה ומורידים את הנייר מההרכבה אחרי 14 יום, וזה כל הפעולה. לפני עץ זית שהרכבנו אותו לפני 14 יום, עכשיו אנחנו נבדוק מה מצב ההרכבה. נפרק שקית הניילון, הנה זה ההרכבה אחרי 14 יום לבליבה. זה הלבלוב שלה, היא במצב טוב והצלחה טובה.